ירי שכזה עוד לא פגשו במפרץ חיפה במהלך המלחמה. 105 רקטות ששוגרו לעבר הרי הקריות וחיפה, רובן יורטו, אבל היו גם פגיעות ישירות. וואי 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 וואי. הטיל חדר את הבית של השכנה, נחת לנו פה בגינה, נחת לנו בתוך המדרגות של הגינה. אחרי זה מהעדף של הפיצוץ, גם הבית של השכנים פה נפגע, אתם יכולים לראות גם. רקטה נוספת נחתה על גג המאפייה הזאת וגרמה להרס רב בכל המבנים שבסביבה. זה תפס אותי עם הקניות ואני פשוט הנחתי אותם ונכנסתי לתוך הבנק פה. ממש שמעתי את החומר נפץ של הטיל עד לפני שהוא נפל וזה היה טראומטי לגמרי. איפה? גל, בוא אליי אחר כך. עד עכשיו היה 20 רקטות, 10 רקטות, היום זה היה משהו שלא קרה פה כמה שנים טובות. עוד רקטה התפוצצה בין מבנים בקריית מוצקין. חלונות כפולים, הכל התנפץ. כל הבית רסיסים, חצי בית רסיסים. הנזק כבד, אבל למרבה המזל, הנפגעים לא היו רבים. אישה אחת, בת 80, שנפגעה מרסיס, פונתה לבית החולים רמב״ם בחיפה כשמצבה קל עד בינוני. יתר הנפגעים נחבלו בדרכם למרחב המוגן, היו גם נפגעי חרדה. בומים מטורפים, בחיים שלא שמעתי בומים כאלה, ובשבועיים האלה אנחנו חיים במציאות של אזעקה כמעט בכל יום. מה שהלך בשמיים, אחותי, המשפחה שלנו חרדתית, זה היה ממש מטורף. עצוב לי לראות את זה, אני מוכרח להגיד, תידרש פה המון עבודה. זה בעצם שכונה שתאבד את תחושת הביטחון לטווח הקרוב. פערי מיגון יש בכל ערי הקריות, אבל בכמה מהמקומות שבהם היו הנפילות הם הקשים ביותר באזור כולו. למי שיש כסף, בנה ממד. למי שאין כסף, גר בבתים כאלה לא מוגנים. מה האנשים פה עושים שיש אזעקה כמו היום? מולכים. מה עושים? לפעמים זה שירותים. לפעמים זה מדרגות. אתם יכולים לראות במקום הזה את המקום שבו נפל במקרה הזה רק מיירט שנחת כאן ממש על אי התנועה. ושימו לב, למרות שמדובר רק במיירט ולא ברקטה עצמה, כמה נזק הוא משאיר. אתם יכולים לראות את הרכב הזה שחנה כאן והוא כולו מחורר מאותם רסיסים. וגם בניין המגורים, למרות שהוא יחסית רחוק מהמקום שבו נפל אותו ביירט, גם כאן נזקים כבדים מרסיסים והדף. הרי יודעים שפה נפל לפני 3 ימים, נפלו פה טילים. למה מחזירים ילדים לבית ספר? המתח הזה תפס את חלק מהילדים עוד בבתי הספר. אני לא מבינה איך במצב הזה שולחים את הילדים למסגרות. אני מפחדת על הילדים, אני אחד אוהבת את הילדים שאני עובדת איתם. אני לא רוצה לקחת אחריות על החיים שלהם. אחרי המתח הכבד, שינוי בהנחיות פיקוד העורף, מחר בכל ערי הקריות לא התקיימו לימודים, אחרי שאלו חודשו רק בתחילת השבוע לאחר חופשת ראש השנה. אפק. אין המפרץ. אבל המתח הכבד בצהרי היום בוודאי גורם לרבים לחשוב פעמיים על האופן שבו הם מקיימים את שגרת החירום.